אני נקב אחרי צל ירח, צל ירח, צל ירח. קופץ ומקפץ עם צל ירח, מה זה בכלל צל ירח? ואם אי פעם אאבד ידיי, אאבד שדותיי, אאבד חיי, כן אם אי פעם אאבד ידיי, אוי, אז לא אצטרך לעבוד. כן אם אי פעם אאבד עיניי, אם כל צבאיי ייעלמו מעליי, כן אם אי פעם אאבד עיניי, אוי, אז לא אצטרך לבכות. כן אני נקב אחרי צל ירח, צל ירח, צל ירח. קופץ ומקפצץ עם צל ירח, מה זה לעזאזל צל ירח? כן אם אי פעם אאבד רגליי, לא אבכה בחיי, כן אם אי פעם אאבד רגליי, אוי, אז לא אצטרך ללכת. כן אם אי פעם אאבד את פי, את כל שיניי בכל הצדדים, כן אם אי פעם אאבד את פי, אוי, אז לא אדבר יותר. האם לקח מלא זמן למצוא אותי? שאלתי את האור הנאמן. האם לקח מלא זמן למצוא אותי? והאם תישאר איתי עליי? אני נקב אחרי צל ירח, מה זה בכלל צל ירח? קופץ ומקפץ עם צל ירח, צל ירח, צל ירח, צל ירח, צל ירח, צל ירח, צל ירח.